קרן ראשונה במשחק. רמון פרייטר יקביע את הכדור, הג'מייקני של נוף הגליל, ברגל שמאל, אוי, וזה הולך פנימה! איזה שער. איזה 1-0 מרשים! איזה 1-0 מרשים של חביבאלה כמובן! בצורה הכי נכונה, נוגח לפינה רחוקה, עושה את ה-1-0, בהחלט תוצאה מפתיעה, כבר בתחילת המשחק, וזה נותן... עכשיו צריך גם למסור, זה מה שהוא עושה ימינה לאגבדיש, חדידה יעשה את העקיפה, אגבדיש בשמאל, הכדור מוריד את ברקמן אל הדשא, נוף הגליל נחלצת. ושוב נוף הגליל עם שוקרני. כחלון. אז אולי כמובן, עכשיו כחלון, עכשיו כחלון, מוציא את הרוחב, זה יהיה 2-0, לא נכון, לא יאומן איזו החמצה של פרייטר. יש לו שמאלית, מעדיף את המסירה. צריך לבעוט השער. בוודאי. חייב לבעוט השער, למעגנה מסתגרת, תוציא אותה מחוצה. נראה את המהירות של סתיו נחמני. עדיין נחמני, בועט, וואו! עד אליי נוגע בכדור, קרן. חדידה, מרים ראש. שולג'ה, יש שם עבירה על חדידה. ומוזי יהיה עכשיו כרטיס צהוב, שני, במשחק, באדום. אכן כן, היה לו צהוב במחצית הראשונה, וטימותי מוזי, אחרי שלייבוביץ' ימצא את הכרטיס בכיס.